מה עושים אם חמתך משתלטת על החינוך של הילדים שלך? רגע, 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 אני מסבירה. סיפרו לי מקרה בו הילד התלהם בבית של סבתא, וזו החטיפה לו סתירה כדרך החינוך שלה. מקרה מזעזע. מקרה אחר שסיפרו שהחמה שיקרה לאימא על כך שהילד שלה לא צפה בטלוויזיה או לא אכל חטיפים, כי האימא ביקשה שזה לא יקרה, ולמרות זאת, הוא עשה את זה אצלה, והרבה. עוד מקרה שהחמה מתערבת על דרכי החינוך ואומרת איך נכון לפעול במקרים בטענה שהיא גידלה כבר ילדים לפני הקלה שלה. היא יודעת יותר טוב ממך. כל המקרים האלו שייכים לסיפור האישי של חמתך ולא אלייך. מה שחשוב כאן הוא שאת תשימי את הגבול למולה. וחשוב יותר שבעלך יהיה שותף איתך ואבן סלע אחד יחיד ומיוחד ביחד איתך לחוקים ולגבולות שלכם גם מולה. אם סבתא מרימה ידיים על הנכד שלה כעוד חינוכי, את עוצרת את הכל ואת אומרת לה, שרה, אנחנו לא מרימים ידיים על הילדים, זה לא מתפקידך ולא מקובל בכלל. אם הילד שלי פועל לא נכון, אני מבקשת שתתקשרי אליי ואני אגיע באותו הרגע, אבל אני לא מאפשרת בשום פנים ואופן אלימות. כן, ככה ברור. זה אלימות ואת לא מסכימה שירימו ידיים על הילד שלך. אם סבתא משקרת על זמן צפייה בטלוויזיה, אז אותו דבר. ציפי, אנחנו לא משקרים בבית שלנו על זמני הצפייה. אם קשה לך איתו, תתקשרי אליי ואני אגיע באותו הרגע. אבל אם הגדרנו בבית שאין טלוויזיה, אז אני צריכה שתשתפי איתי פעולה כדי שנוכל להמשיך ליהנות כאן ביחד. כן, כן, ככה ברור. המסר שלך פשוט ובמיוחד קצר. אל תנעמי נאומים, זה לא יעבוד. מסר חד, קצר, ברור ונעים ולא פוגעני, שמעביר את הגבול שלך לאורך כל הדרך. והכי חשוב, תדאגי שבעלך איתך, אחרת יש לך מתכון מנצח לפילוג ביניכם. ותדעי שאם כך היא פעלה עד כה, אז ברגע שתציבי לה גבול, היא ככל הנראה תשתמש בזה נגדך מול בעלך, אז תדאגי שאת והוא מספיק אחידים וחזקים. מה דעתך? שתפו אותי כאן בתגובות ובואו לאינסטגרם שלי לטיפים נוספים.